ויאמר אדוני, עשו לכם רבנים רבים כשליחי הם. ותשאל לביתו של הרב את אביה. אבוש, יש מצב לקמבן לי ג'וב הרבנות? ויאמר אל ביתו, שמע ישראל, זה לא תפקיד לאישה שלא נדע. אם כן, נשות הלכה דתיות מבקשות להירשם לבחינה של הרבנות על הלכות נידה כדי לקבל סמיכה לרבנות. כדי לקבל סמיכה צריך להצליח בארבע בחינות בנושאים 80. הרשמתם לבחינה במערכת הממוחשבת נפסלה ללא נימוק. נציגת הרבנות הסביר בטלפונית כי אין אופציה לנשים לעשות את הבחינה, ולטענת הנשים מדובר באפליה פסולה אשר עומדת בניגוד לחוק. מדובר על בחינות בענייני נידה. כן. אוקיי, עכשיו אני אקדים איזה מילה. כן. אני אגיד את זה ככה, לא מסוג הדברים שנוח לנהל עליהם דיון. דיון. בכל זאת אני אגיד טלוויזיוני, אבל אני אגיד בכל זאת דבר אחד. הגיע הזמן שהנושא הזה יעבור לטיפולן של נשים. כן, תודה. ורק טיפולן של נשים. הסיפור הזה של הלכות נידה, שמטופל על ידי רבנים גברים, מחריד. הוא הדבר הכי לא צנוע בעולם. ובעולם רבני שעוסק הרבה מאוד בצניעות, צריך לקדם נשים מהסוג הזה, זה הכול. נכון. אני לא יודע, אם רוצים לשמור על כללי ההלכה, צריך לשמור על כללי ההלכה כמו שצריך. וכללי ההלכה קובעים שאך ורק רבנים הם אלו שיכולים לתת את הפסיקה הזו, לא נשים. מצטער להגיד לך, אי אפשר לשנות את ההלכה ולהמציא משהו חדש. ולכן, כיוון שנשים אינן יכולות להיות פוסקות הלכה בפועל, על פי התורה, על פי ההלכה, אז בואו שלא ננסה לעשות את המשחקים האלה ולהפוך את זה. תשמע, אתה יכול להיות שמרן ואתה יכול לא להיות שמרן. אם אתה דתי, אם אתה שומר תורה, אתה שמרן, כן, זה מגביל אותך וזה מכניס אותך לכל מיני פינות, אולי שלפעמים לא נעים, ואולי חוסר שוויון, ואולי אפליה, איך שלא תקרא לזה. חוסר צניעות נוראי. חוסר צניעות נוראי. הרי חלק מהסיפור... אתה אומר חוסר צניעות נוראי. אתה אומר חוסר צניעות נוראי. אני לא יודעת איזה רבנים אתה מכיר, באיזה צורה שהם מתנהלים. אני מכיר רבנים שכששואלים אותם את השאלות האלה, הם מתנהלים בצורה הכי רגישה. כי אתה אישה בנידה פשוט, אז אתה יודע איך זה מרגיש. ואני אגיד לך יותר מזה, אתה יודע מה, אני אגיד לך יותר מזה, גם לי לא נעים לעסוק בזה, אבל משפט אחד. מה שקורה לפחות במגזר החרדי, שכשיש דברים כאלה, הבעל הוא זה שהולך לשאול את הרב. דנה, אנחנו מדברים, שוב, הנושא הוא כל כך טעון, אני רואה את יריב ואומר... לא בשבילי, אתה יודע למה? כי אני אישה, ואני לא מתביישת בתפקודים הטבעיים של הגוף שלי. ולכן מתאים שאני אעסוק בנושא נידה, ולא, הבעל שלי ילך לשאול את הרב, שגם הוא גבר, על עסקי הנידה שלי, שאיתם אני מרגישה בטבעיות גמורה, שכן זה הגוף שלי, והתפקוד שלי. ואנחנו מדברים על נשים שלמדו. כן, ברוב המועצות, המקווה, ממוקם ממש מול בית המועצה הגדול. נשים הולכות למקווה, כולם מסתכלים עליהם, כולם יודעים. מתי כבר זה יעבור, כמו שהקלמה אומר, לידיים עדינות של אישה, שלא מביך אותה לדבר, אני יודע כי זה שלה, ויהיה קצת צניעות ופריות בעניין. יש כאן עוד סיפור של בו, האם המדינה יכולה להתערב בנושא הזה? כי הרי אם הן לא עוברות את הבחינות, הן לא יכולות לקבל את ההסמכה. כן. ומצד אחד אני אומר, יש פה אפליה על רקע מגדרי, שברגע שנשים לא יכולות לגשת לבחינה, הן לא יכולות... מצד שני, הן גם לא יכולות להיות חברות כנסת בכמה מפלגות בתוך כנסת ישראל, ואנחנו לא פוסלים את אותן מפלגות. זאת דילמה עד כמה החברה יכולה להיכנס לתוך המגזר הציבורי.